רציתי להמליץ בחום על טל דמרי. העליתי את הקמפיין הממומן הראשון שלי בפייסבוק יחד עם טל, והתוצאות העידו על עצמם. אם אתם רואים פה את הדף שלי, קיבלתי רשימת לידים ענקית, לא כולה פה, זה מי שהגיע לוובינר, אבל גם כן תוצאות מצוינות, משביעות רצון ואפילו מעל המצופה. תודה רבה על מקצועיות, על נכונות לעזור בכל שאלה, ובעיקר על הבאת תוצאות בשטח. שיהיה המון המון בהצלחה.